ההרצאה הבאה היא של דוקטור רונן בר, בראל, מרכז ההוראה במחלקה לניהול וכלכלה באוניברסיטה הפתוחה, שהוא מתמחה בכלכלה בין דורית, והוא יציג פרויקט משותף עם יובל ארבל ויוסף טובול. טוב, תודה רבה לכם, זה כאמור מחקר משותף עם יובל ויוסי שנמצאים כאן מאחורה ומספקים באמונה רבה חיפוי אווירי למקרה הצורך. אז תמיד טוב שלבוא עם חיפוי אווירי. בכל מקרה, כאמור, אנחנו מדברים כאן על השתתפות בכוח העבודה בקרב הציבור החרדי. ובואו אנחנו נתחיל קצת עם מוטיבציה. כמו שאנחנו יודעים, השיעור השתתפות של הציבור החרדי בכוח העבודה הוא נמוך. אם כי אנחנו חייבים להגיד שהוא עולה בעקביות ממה, מאז פחות או יותר מה שנקרא גזרות נתניהו והיום פחות או יותר הוא הגיע אפשר להגיד לשיא של כל הזמנים גם בקרב נשים גם בקרב גברים אצל הנשים אפילו התפרסמה לא מזמן כותרת שזה עבר עומד לעבור קרוב מאוד לשיעור ההשתתפות הכללי אפילו עבר אותו הציבור החיידי חוץ מאפיון של שיעור השתתפות נמוך הוא גם ציבור יחסית עני אה, בגלל גם ריבוי נפשות אותה הכנסה מתחלקת על יותר נפשות מה שאומר שפר קפיטה אה, לכל אחד יש פחות אה, כמובן השאלה שנשאלת אה, למה הרי בעצם כל, דעת או כל חברה שאתה חי בה זה בעצם סוג של קלאב גוד מוצר מועדון אתה מקריב משהו מקריב למען החברה, לצורך העניין לומד תורה, מקריב את הלבוש, לובש בצורה מסוימת, מקיים היטב את מצוות פרו ורבו והציבור נותן לך בעצם את התמיכה, את ההערכה, זה מתבטא בשוק השידוכים, בסטטוס חברתי ובעוד הרבה דברים עכשיו מה שאנחנו אה, עשינו זה אה, בעצם אה, בודקים את הנכונות להשתתף בשוק העבודה בקרב הציבור החרדי כאשר אנחנו סקרנו ממש אה, נתוני מיקרו של 374 אה, אנשים, גברים חרדים, אה, רובם לומדי תורה מישיבות כמו חברון ופוניבש ואחרות וחלקם גם עובדים או נמצא, נמצאים באקדמיה, אנחנו שאלנו אותם סדרה של שאלות סוציו-אקונומיות על המצב המשפחתי שלהם, בעלותן מכונית, דירה, הכנסות מכל מיני מקורות אחרים וגם ניסינו לאמוד מה הפיצוי שצריך לתת להם כדי לעבור לפעילות האלטרנטיבית. כלומר, אם אתה עובד, אתה, כמה אתה תדרוש כדי לחזור לישיבה או ללימודי, להקדיש את כל זמנך לתורה ואם אתה, זה אם אתה עובד ואם אתה לא עובד מה אתה תדרוש כדי לצאת החוצה. אז עכשיו מה שאנחנו נראה פה, הנה, רגע, אני אדלג קצת על המוטיבציה עד קוצר הזמן באופן כללי רק לגבי מחקרים אחרים שנעשו ממש אני אעשה את זה על קצה על מזלג היו מחקרים שדיברו על welfare to work, work to welfare, אבל פה מחקרים כאילו ניסויים, אבל אחרים ביקשו מסטודנטים לדמיין מצבים שהם עובדים, כמה היית רוצה כדי להקדיש את כל זמן, לא לעשות שום דבר לקבל, פשוט לשבת בבית, לא לימוד תורה, והפוך, אבל כאן אנחנו מדברים על ציבור שנרצה או לא נרצה, הוא נאבק בשאלה הזאת כל יום מחדש, מפני שזה אנשים בוגרים עם ילדים, צריכים לפרנס משפחות. הם גם מפסידים תמיכות, מפסידים יוקרה, מפסידים לפעמים גם סטטוס חברתי ופוגעים בעצמם בהרבה דברים שאצל הציבור החילוני איננו לא קיימים, למשל כמו הסיכוי למצוא שידוך לא רק, לא רק לבן אדם עצמו, לפעמים גם אימץ אם מחליטים להחים אותו או לזכור לו את זה רעה, לרעה גם לאחים שלו, אחיותיו וכולי. אז עכשיו מה שהדבר הראשון שאנחנו עשינו זה לקחנו את המדגם שלנו ואתם רואים פה מה שנקרא ג'יני דה קומפוזיישן כלומר מדד אי שוויון אנחנו פירקנו אותו לכמה מרכיבים אז קודם כל ההכנסה הממוצעת של החבר'ה במדגם אתם רואים שלושת אלפים ארבע מאות עשרים ושתיים שמתוכם אלף שלוש מאות עשרים ושמונה זה מסחר תמיכה משפחתית תשע מאות שלושים ותשע כל מיני מקורות הכנסה, קצבאות ואחרים, מקורות אחרים, 1153. מה שאתם רואים, של, נתון מאוד בולט, זה שהמדד ג'יני שנובע משונות בהכנסה, מעבודה, הוא מאוד מאוד גבוה, כמעט מושלם, 0.78. אני אזכיר שמדד ג'יני שזה אחד, אומר אי שוויון מושלם, כל ההכנסות מרוכזות בידיים של איזה עשיר אחד, שאני מקווה שהוא נדיב מספיק לחלק לכולנו. אבל שם אז אתם רואים אי שוויון כמעט מושלם במדינה כשמדברים על אי שוויון גבוה בארץ זה 32, 33 והוא מאוד מאוד הוא תורם כמעט שישים מעל 68 אחוז לאי שוויון הכללי במדגם והוא מתואם 94 כמעט מתאם מלא עם האי שוויון הכללי כשהג'יני הכללי הוא 0.41 עדיין יותר גבוה ממה שבציבור הכללי אז אנחנו גם עושים פה עוד תרגיל מאוד יפה מה קורה אם אני מעלה את ההכנסה מעבודה באחוז? האם האי שוויון גדל או קטן? אז במקרה הזה אנחנו רואים שכשאני מעלה את ההכנסות מעבודה באחוז אחד, האי שוויון יגדל, וזו מן הטעם שהרבה אנשים פשוט לא מרוויחים. אם אני אעלה להם באחוז, הם יישארו כאפס, לא מרוויחים. לעומת זאת, אם אני מעלה את מה שנקרא את התמיכה המשפחתית או הכנסות אחרות, האי שוויון כאן, כפי שאתם רואים בסימן שלילי, כלומר זה מקטין את אי השוויון. עכשיו אנחנו נתרכז בחברים שעובדים אז ככה יש לנו פה 138 אנשים, 138 אנשים שלא מקדישים את כל זמנם לתורה ו-236 אנשים שתורתם אומנותם ואנחנו רואים פה את ההבדלי שכר כמעט 3,000 שקלים הבדל בשכר הממוצע אם אנחנו נסתכל על התפלגות הגילאים, פחות או יותר הם בני אותו גיל, אלה שתורתם אומנותם בגיל 24 וחצי פחות או יותר, והחבר'ה שעובדים בגיל 27. איזה עוד נתונים יש לנו, יש לנו נתונים על, ה, על הילדים, לכמה חברים שלומדים תורה, יש, או 83 מתוכם, יש ילדים ול-73 אין, וזה שימו לב מספר הילדים הממוצע פחות או יותר זהה במדגם הזה. מה אנחנו מודדים? אנחנו מודדים אפקט, את ההשפעה של ילדים על ההכנסות השונות, אז שני נתונים די קופצים פה שמספר הילדים מתואם חיובית עם ההכנסה מעבודה ומתואם חיובית עם הכנסה ממקורות אחרים. כל ילד מוסיף 264 שקלים וחצי לשכר מעבודה ולמקורות ההכנסה האחרים 137.4. עוד תרגיל שאנחנו עשינו זה שוב פעם, שאלנו אנשים כמה אתה מעריך שאתה שווה בשוק העבודה. אז בקרב האנשים שהיו לנו אנשים משני הכיוונים דרך אגב, היו אנשים שהם עובדים ואמרו שהם בשום אופן לא מוכנים לחזור לישיבה שזה קצת הפתיע או ללימוד תורה והיו גם את הצד השני אנשים הלומדים שאמרו בשום אופן או בעד שום הון שבעולם אני לא יוצא לשוק העבודה אז מקרב האנשים שיש לנו 168 אנשים כאלה שמקדישים את כל זמנם ללימוד תורה והם הציעו שהם לא מוכנים בשום אופן לעזוב את עולם, את עולם התורה ההכנסה הממוצעת שלהם אתם רואים 2,032 שקלים הם ביקשנו מהם להעריך כמה אתה חושב שאתה שווה בשוק העבודה ואתם רואים שפי חמש אני לא מייחס דרך אגב למספר הזה שהנה כן זה באמת מה שהם שווים בשוק העבודה הם באמת יכלו לקבל בממוצע שמונת אלפים שלוש מאות שבעים וחמישה שקלים אבל בעצם אתם רואים שהם מקדישים את כל זמנם לתורה למרות שמבחינתם זה משתנה החלטה וואי לך זמן טס <תס> מהר כשנהנים מדהים וכנ"ל גם עם החבר'ה שמקדישים יש כאלה שהסכימו להגיד, יש כאלה שהסכימו להגיד כמה הם... שנקבו בשכר שתמורתו הם יצאו, ואתם רואים שאצלהם זה פישרס, כלומר זאת הכנסה, החלטה ממש מודעת. שוב פעם, מה המינימום שאתה דורש כפיצוי כדי לעבור לפעילות האלטרנטיבית? אז בקרב אלה שעובדים, שתורתם אומנותם והסכימו לנקוב באיזה סכום, שימו לב הם דורשים סכום פי שמונה. זאת אומרת הערך הזה זה החלטה מודעת והערך ללמוד תורה הוא מאוד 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 חשוב ביניהם ו... אבל מה שהפתיע אותי לפחות, אמנם היחס הוא לא כזה, אבל גם כאלה שעובדים, זה השכר הממוצע שלהם, שבעת אלפים מאה וחמש, דורשים פיצוי כדי לעבור לפעילות האלטרנטיבית. כלומר, שימו לב, היציאה לעבודה זו החלטה מודעת, זה לא איזה הכרח או משהו, והם כנראה אוהבים את מה שהם עושים, גם נתחשב בעובדה ש... חלק לא הסכימו לנקוב, פשוט לא הסכימו לנקוב בסכום. אני אעבור, או אעזוב את הסטטיסטיקה התיאורית ואני אעבור לניתוח היותר איכותני, משתנה הרגרסיה שלנו. בעצם שואל, אנחנו שואלים פה מה ההסתברות שתגיד לעולם אינני מוכן, בשום, שום, עד שום הון שבעולם אני לא עוזב את עולמה של תורה מה שאנחנו רואים שזה מתואם שלילית עם ההכנסה, כלומר ככל שההכנסות שלך, שלך יותר גבוהות הסיכוי שתגיד לעולם לא יורד, אנחנו רואים שאם יש לך בית, שוב פעם, הסיכוי עולה, ואם אתה בוגר כולל, כלומר עשית אינדוקטרינציה מספקת, הסיכוי שלך זה גם כן משפיע חיובית על הסיכוי שתגיד לעולם לא Uh, בקרב אלה שיש להם, נקפוץ, uh, בקרב uh, אלה שיש להם ילדים uh, אז אנחנו רואים שהבעלות על בית משפיעה חיובית על ה, גם הבית וגם <חוק> הכול <חוק> משפיע חיובית על ההסתברות שאתה תגיד לעולם לא או לא תהיה מוכן לצאת uh, ילדים שימו לב זה משפיע שלילית וזה נקודה מעניינת כי uh, ש, הרי יש פה שני אפקטים uh, uh, נוגדים אתה מוריד את ערך משפחתך בשוק השידוכים אבל מצד שני אתה צריך גם אה, אוכל אז כנראה שהאפקט של הבטן אה, המקרקרת אה, כאן גובר. בקיצור משתנים כלכליים הכלכלה עובדת אפילו בציבור החרדי בניגוד לכל מיני אמונות אחרות אה, אז מה שאנחנו נסכם או מה אפילו לסכם אני מזהה כזה מהיר בריפינג שתיים טוב, אז עכשיו אני הגיע זמן לנקמה קטנה. את רואה, עשיתי לך, זה בגלל השתיים. אז מה שאנחנו רואים פה, אני רוצה להתייחס קצת, זה מה שקורה כשמזמינים כלכלן. בכל מקרה, אז אני רק רוצה להסביר את הרעיון של, אני רוצה להתייחס לאיזה משתנה מדיניות בכל זאת, להסביר את התהליך של המדיניות. כלומר, תחשבו על עולם שבו יש לך אנשים שעובדים ולא עובדים. אתה מנסה לחנך את הציבור, אתה רוצה להזיז את השיווי משקל משיווי משקל שהרבה לא משתתפים בשוק העבודה, לשיווי משקל שבו אנשים משתתפים בשוק העבודה. אנשים, בציבור כזה שהרובו, או שהרבה מתוכו לא משתתפים בשוק העבודה, מפעיל אינדוקטריזציה, משקיע בחינוך. ככל, שה, ככל שתשקיע יותר בחינוך וככל שהסביבה יותר דומה לך הסיכוי שאתה תצא, אני מדבר על זה שהשאלה עובדת, הסיכוי שאתה באיזשהו מקום תפגוש אנשים שיוצאים לעבודה הוא קטן והסיכוי שלך לצאת לשוק העבודה גם כן קטן. זה מושפע כמובן מכמה למשל אתה מייחס ערך שלילי לעובדה שהבן שלך לצורך העניין תשקיע, כמה אתה מייחס חשיבות לעובדה שכל זמנך מוקדש לתורה או כל זמנו של ילדך מוקדש לתורה ושימו לב רק להתייחס לעניין המעשי, ככל שההוצאות חינוך, הוצאות אינדוקטרינציה יותר גבוהות, כך יותר קשה אה, אה, לחנך אנשים לא לצאת לעבודה, הכוונה זה כמובן מכוון מיד למדיניות הקצבאות שהוכחה כמאוד מאוד אפקטיבית, וגם אם נתחבר לדברים קודמים שנאמרו בהרצאות קודמות, אה, ההסדרים המוסדיים או ה... ה שילוב לא רק בדרך של כפייה כי בעצם כשאתה תוקף את הציבור הזה אז הערך שהבן שלך לא יצא כמוך בשעה שאתה מותקף הוא יורד וזה לגבי הצעדים שאולי מתקיימים או מוצהרים השכם והערב על ידי מפלגות מסוימות ואני מתחבר לדברים שנאמרו קודם והנה אנחנו מגיעים לידי סיום אז נקודה חשובה, אם מספיק מס, מסה גדולה מספיק של אנשים, אם מסה מספיק גדולה של אנשים תצא לשוק העבודה ואנחנו רואים את הגרף העולה בהתמדה מאמצע, בעצם מתחילת שנות האלפיים, אז אנחנו בעצם אם נחזור במהירות לדבר הזה אנחנו נזוז מהשיווי המשקל הקטן שהיא כזה של מעט השתתפות לכוח העבודה, שימו לב אני צריך את המסה הזאת להגיע לכאן שיהיה מסה מספיק גדולה של השתתפות בכוח העבודה ואנחנו נגיע לשיווי משקל עם השתתפות הרבה יותר גדולה בכוח העבודה. תודה רבה לכם.